לדעות על נפוח קל ונפסע, מגיע מלך וזר. היום בחצית הגבולות מאין תבוא, הנלך אין מחר אין אתמול והכלות, הלב כעלה מתאבד. אין שיר החסד אוהב, תשקוט ותידום, אבל פרץ כל במרחק יחוש את נפארת הדרום, ועל העני הנשכח יושבים מהזמן כעפר. אין שברי כמו לחיות דר דרכי בנתיב הנסתר, כמו הכפור הנפס כס לדעות על נפוח קל ונפסע. פתח לנו שער. בעת נעילת שער. כי פנה יום. סלרינה באולפן. אימנו עוד תחקיר מאיר עיניים, מסכת שיילוק. כן, עד לא מזמן דומה היה הכל ידוע בפרשה הזו. מקרה מסעיר של ניצחון פרוע של מערכת המשפט בעיר על בני זדון ורשע לא טבעי. עליו מפי בנבולנטה השביעית, בקסית ונציה נאמר כה. כן, יש שופטים בהיכלי סן מרקו. בבית הדין הופרה תביעה עיקשת של שיילוק, היהודי נושך הנשך. עד לא מזמן זר, מבקש מקלט, אבל היום מלווה כספים נכבד, שבחסות חוקת העיר ביקש בנסיך הסוחרים להתנקש. אנטוניו כך ניצל ושוב ונצה תפארת המשפט על פני העיר ונציה. אך מסתבר כי רב עוד המסתר. עוד יש לחקור. מה בין האהבה והמסחר? או אם לומר זאת בלשון אחרת, מי כאן זהב טהור ומי עופרת? נביא רעיונות ונברר וגם נשיר. נשיר? איפה האקדח שלי כשצריך אותו? טוב, תשירי זמיר שלי, אבל אל תשכחי אם היא מממן לך את התזמורת, ולא יזיק להזכיר זאת גם לציבור. קבלו את המקהלה הדוכסית של ונציה. ברוך היום, ברוך זהב שלי, או פנה אליי, ברך אותי אלי, תמצית סגולה, כבוד וכל היתר, אתה מקנה גבורה, בינה ותור. העיר ונציה, 1516. בוקר קרים. החורף לא הנץ עוד, אך כפור רוחו על הבלים שורה.
ופה בריאלטו, לב העסקים, פה דווקא חם. אפילו חם מאוד. לא כן, הדוכסית. כן, כך אומרים לי, שוב תקרית. אנטוניו הסוחר, אשר בלי הרף קובע ריבית לא מוסרית, הכשיל עסקה מוסכמת ומוגמרת בין שיילוק ואנזלדו. אנזלדו, איש מסחר של ספינתו נפלה בידי פיראטים. שיילוק עמד לתת לי כבר עד מחר מלווה בסך 3,000 דוקטים. כן, אבל היום נודע כי עוד אתמול אנטוניו ערך בין חבריו מגבית, ולאנזלדו נתן הכל ללא ריבית, רק דמי הנוטריון. שיילוק זועם, אנטוניו מבקש בעצם מחייתו להתנקש. ותמורתם 30% ריבית. אנטוניו בתגובה יורק באיש. תלונה של שיילוק לשוטרים נדחית מחוסר ראיות. איש לא הרגיש שנעשה לשיילוק איזה חטא. ביקשתי מאנטוניו להגיב והוא סירב. נראה מעט הזוי. אולי מכתב על שלוותו העיב? אולי אותו מכתב סמוי שהתגלגל לידיי? ממי? מקור חסוי. בנבולנטה, ימיי ספורים. אני משקיף מהחלון אל חלותיי, אבל ליבי הגובע נאמן לחזון הלאום של ונציה, בירת הנצח של גזע הזהב. אני חושב גם על ביתי פורציה. מי ישגיח עליה אחרי מותי? ומי ערב שאוצרות הזהב במרתפיי לא ייפלו בידי זרים? בין הבאים לבקש ידה לא רק הפיראט הספרדי, רודף הבצע, הנסיך מארגון, אלא גם הנסיך ממרוקו, אחיינו של אוטלו אמורי, חייל אמיץ במערכות ונציה, אבל רוצח דסדמונה בת דודי. אני את ביתי ואוצרותיי לא אפקיר בידי חתן בצבע חום. לכן נתניתי את ירושתה ונישואיה במבחן המתכות. מידי הבהרה על הציבור מטעם הערוץ הרשמי. 60 שניות על מתכות כמשל. במדינה האידיאלית של אפלטון נמשלים 3 מעמדות. לזהב, כסף ונחושת. הזהב, הפילוסופים, השליטים והמושלים. הכסף, השומרים והצבא. והמתכת, הנחושת, החברה והעיקרים. היו אלה 60 שניות על מתכות ותכונות אנוש. עלייך אחותי למלא את חלקך בהסכם. לא ניתן לזרים לשדוד את אוצרנו, סלע קיומו של עם ונציה הנשגב. נאמן לחזון הזהב, עד המוות, שלך אורלנדו איש בלמונט. את מבינה, סלי, שגם לך יש תפקיד בעניין. אני? לא התבלבלתי. כבוד הדוכסית, אני התקשורת המדווחת. תקשורת מדווחת? אין חיה כזאת. אנחנו דמוקרטיה. התקשורת משרתת את הציבור. משרתת את השלטון, את מתכוונת. השלטון מייצג את הציבור. התקשורת מסבירה לציבור איך מייצגים אותו. גם שירים? בייחוד השירים. הם מאיירים את הסיפורים. תכניסי טוב לראש החמוד שלך. את לא מדווחת סיפורים, את יוצרת סיפורים. מי כותב לי אותם? אני, כמובן. אז התוכנית שלי כפופה לתוכנית שלך. חיובי. ואם אני... את לא רוצה לדעת. כן, אבל יש לי... את תקבלי הנחיות. ובריאלטו מנסים להבין מדוע נפלו פניו של אנטוניו, נסיך הסוחרים. לא! באמת אני יודע למה אני עצוב כל כך. זה דמיונו נטרף על האוקיינוס, כל אוניותיו שם. אילו סיכנתי אני אוצר כזה, מיטב רחשי לבי היו עם תקוותיי במרחקים. צבעים, סרטון ושפל מים. היה צר ואפס. לא, תודה לאל, כי לא הפקדתי את אוצרותיה באונייה אחת ורכושי אינו שווה ברווחה מן השנה הזאת. לא! לא המסחר עושה אותי עצוב. אם כך, ודאי זו אהבה. די, די! מה לא אהבה? הנה בסניה, הקרוב שלך, גרציאנו, לורנצו, מפקיד אותך בידי חברה טובה יותר. בסניה, אדוני, מכיוון שמצאת את אנטוניו,
ניפרד ממך גם שנינו. עליך לא טובים, סניור אנטוניו. אתה מרבה לחשוב על העולם. אלה הקונים את עולמם בכובד ראש, רק מאבדים אותו. אני רואה את העולם גרציאנו כפי שהוא, במה עליה כל איש רק ימלא תפקיד. ותפקידי עצוב. אז תן לי ואשחק את השוטה. יבואו הקמטים בצחוק ואושר, ולא יקפא הלב מהנחות. בוא לורנצו, תמשיך את הדרשה אחרי האוכל. גרציאנו לא נותן לי לדבר. אם תתחבר איתי שנתיים עוד, כבר לא תכיר את נעימת קולך. שלום, או תעשה אותי דברן. בכל ליבי שהשתיקה יפה רק ללשון המיובשת של השור, או לבתולה שכבר יצאה מהמחזור. לורנצו! רגע, סניו, בוא, מי העלמה אשר נדרת חרש לעלות אליה לרגל? אנטוניו, ידעת איך קיפחתי את הוני. בהציגי סגנון חיים עשיר ומנופח מכפי שרכושי הדל הרשה לי. לך אני חייב גם הון, גם אהבה. ומאהבתך אטול רשות לפרוק מלב עצות ותחבולות. איך אפטר מן החובות האלה? בבקשה, בסניו, ספר לי. היה בטוח. ארנקי אני עצמי, כל אמצעיי הם קודש לצרכיך. בבלמונט יש עלמה, יורשת עשירה. יורשת עשירה. והיא יפה יותר מכל ביטוי שפתיים. 4 רוחות מכל נמל שולחות לה מחזרים מעוללים. או, יקירי אנטוניו, לו רק השיגה ידי להתחרות עם איש מהם, ליבי צופה לי הצלחה כזאת שבלי ספק יאיר לי המזל. אתה יודע, כל הוני בים, ואין לי במזומן לא כסף, לא סחורה. על כן צא, דוק מה כוח האשראי שלי בעיר ונציה, ונצל את כל כולו כדי להצטייד את דרכך. לך, דוק מהר. גם אני אבדוק איפה יש כסף. לשמי או ערבוני או כסף יש. איזו מחווה. אבל מדוע זה אנטוניו מעמיד פנים שהוא שומע על העלמה מבלמונט זו פעם ראשונה, דוכסית? סוד מדינה. זו התוכנית המסתורית? בינינו. אין תגובה. אולי מבט לאי בלמונט יאיר את עינינו. שלי עייף מן העולם הגדול הזה. היית יפה ממנו, הצוות שלך ירדו עליך את השפע, כשם שמזל לך טוב, מציג אותך. עליי לבחור לי בעל. לבחור, אין לי רשות לבחור במי שאני רוצה בו, ולא לסרב למי שאינני רוצה בו. אביך היה קדוש. לכן, החלטתו האחרונה, ההגרלה בין 3 התיבות העשויות זהב, כסף ועופרת, יזכה בה רק מי שזכאי לאהבתך. מה דעתך על המחזרים שכבר הגיעו הנה? כולם נבראו בצלם אלוהים. לכלול גם אותם במשפחת האדם. אל פחד. כולם גילו לי את החלטתם לשוב הביתה ולא להטריד אותך יותר. אלא הם יוכלו לזכות בך בדרך אחרת מזו שציווה אבי. לפי התיבות. אני שמחה שאגודת המחזרים הזאת החליטה לנהוג בהיגיון. כיוון שאין ביניהם אף לא אחד שאינני מתגעגעת להרגיש בחסרונו. אני לא זוכרת איזה ונציאני? מגניב אחד? שהגיע לכאן מהדוכסית. כן, בסניו, כך קראו לו אם אינני טועה. מכל הדברים שמבטים נתקל בהם, היה הוא הראוי ביותר לעלמה יפהפייה. רגע מולד האחרון. ילדה חשאית בארמון בלמונט? אין תגובה. המשתתפים, אורלנדו הגובע, דוכסית ונציה, אנטוניו הסוחר, דוקטור פלריו, פרופסור למשפט. אין תגובה!
מדורי הרכילות מדווחים על פגישות בסתר בין פורציה, איתו היפה של אורלנדו, וונציאני מגניב בשם... כן, אבל עכשיו הגיע שליח מטעם הנסיך ממרוקו. מרוקו? לא יכולתי לאחל לו ברוך הבא עליז כל כך כמו אותה דרך אצלך שאני מאחלת לקודמיו. הייתי שמחה מאוד לקראתו. אם יש לו טבע של קדוש וצבע של שד משחת, מוטב לי שיגאל אותי ולא יבעל אותי. בואי. בבלמונט כנראה לא שמעו עדיין על תקינות פוליטית. בינתיים לכי תראייני את היהודי על המצב במשק. לא שיילוק השני, פרשן בן מיעוטים, מוכר יפה בקהילה הבינלאומית. ואם את מוכרחה לשיר, תבהירי לציבור שהעולם נועד לעשירים. עובדת לילה יום שלם, רק חשבונות, רק לשלם. מבאס, ולא נשאר לי שום דבר מלבד העול על הצוואר. אין שום נס, רק חולמת איך לשלוט על מיליונר בלי שום גבולות. לא אצטרך עוד לעבוד ורק אלך למסיבות. כסף, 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 נהרסת על עולם עשיר.